אני חושב שהדליק את הרדיו. בוקר טוב, עיר המכוניות. הגיע הזמן לקום, חיפושיות זבל ומכוניות מצחיקות. כי היום מתקיים מצעד חיות השעשועים של עיר המכוניות. סעו לכיוון המזרקה של עיר המכוניות עם חיית השעשועים שלכם, וסמוקי, מנוע האש, ירשום אתכם, כדי שתוכלו להשתתף במצעד. אל תישאר מאחור, הכנס הילוך והיכנס לשמחה. זה נשמע נפלא. הלוואי והייתה לי חיית שעשועים. אולי אלך העירה לדבר עם סמוקי, כדאי שאתכונן. המטבע הזה עוד יהיה שימושי פעם. אני ממש מקווה שסמוקי ירשה לי להצטרף. מעניין איך אפשר לעקוף את הפרה הזאת. עכשיו אני יכול להמשיך לנסוע. שלום לך פאט פאט, באת להירשם למצעד? ועוד איך סמוקי. אם אתה רוצה להצטרף למצעד, אתה צריך לעבור במנהרת השטיפה ולמצוא בלון וחיית שעשועים. תוכל להשיג כסף לשטיפה אם תעזור למר בלדיני עם המשלוחים, או שתכסח מדשאות ברחוב הכחול. אבל אין לי מכסחת דשא. הנה, קח את שלי. היי, תודה. הכנס שלושה מטבעות לחריץ בבקשה. כדאי שאלך להרוויח שני מטבעות. אני מצטערת, אבל אתה צריך שלושה מטבעות לפני שתוכל לעבור דרך צבעי עיר המכוניות. כדאי שאלך להרוויח שני מטבעות. אתה רוצה להרוויח קצת כסף במשלוחים? כן! אתה יכול לקחת את אלה לבית מספר 4 ברחוב האדום. בהצלחה! תודה! הרחוב הירוק. תסתכל על הציפורים האלה, הם חוסמות את הכביש. איך אני אצליח לעבור? עכשיו אני יכול להמשיך לנסוע. שלום, אני יכול לעזור לך?
אני רוצה לכסח את הדשא. לא תודה, הדשא שלי לא זקוק כרגע לכיסוח. אני יכולה לעזור לך, פט פט? יש לי כמה מצרכים. מצטערת, המצרכים האלה לא שלי. שלום, אני יכול לעזור לך? יש לי כמה מצרכים. מצטער, לא הזמנתי את אלה. תסתכל על המסמרים האלה, הם נראים מסוכנים. וואו. אוי לא, יש לי פנצ'ר, אני צריך עזרה. אני לא יכול לזוז. יש לי פנצ'ר. אני חושב שאדליק את הרדיו. אל תשכחו את מצעד חיות השעשועים הגדול היום. יש לי פנצ'ר. שק, שמעת אותי? ועוד איך שמעתי, פט פט הקטן. עכשיו בוא נחלץ אותך מכאן. תודה, צ'אק. אין בעיית, פט פט. כתוב כאן ברונים חינם. אתה יכול לקחת את אלה לבית מספר 4 ברחוב האדום. בהצלחה. תודה. כתוב כאן חנות המכולת של בלדיני. לא הרווחת מספיק מטבעות בשביל השטיפה חביבי, מה עם כיסוח תשעים ברחוב הכחול? אולי יהיה להם משהו שיעזור לסלק את המסמרים האלה מהכביש. בוקר טוב לך, פט פט. במה אני יכולה לעזור לך היום? שלום, גברת פינטו. יש לך אולי משהו שיכול לעזור לי לאסוף מסמרים מהכביש? יש לך מזל, פט פט. אני חושבת שיש לי משהו בדיוק בשבילך. המגנט ששכחת כאן לפני שבוע. רעיון מצוין. תודה. אז כאן שכחתי את המגנט שלי. אני מצטער, אבל אתה צריך שני מטבעות לפני שתוכל לעבור במנהרת שטיפת המכוניות של עיר המכוניות. כדאי שאלך להרוויח מטבע אחד. הרחוב האדום. אני חושב שיש לי משהו שיעזור לנו לפתור את הבעיה הזאת. Thank you.
עכשיו אני יכול להמשיך לנסוע. שלום, אני יכול לעזור לך? מצטער שהתרדתי, חייב לזוז. שלום, אני יכול לעזור לך? יש לי כמה מצרכים? תודה. הנה, המטבע הזה בשבילך. תודה. שלום, אני יכול לעזור לך? אני רוצה לקסח את הדשא. לא תודה. הדשא שלי לא זקוק כרגע לפיסוח. אני יכולה לעזור לך, פט פט? אני רוצה לקסח את הדשא. לא תודה. הדשא שלי לא זקוק כרגע לקיסוח. שלום, אני יכול לעזור לך? אני רוצה לקסח את הדשא. לא תודה. הדשא שלי לא זקוק כרגע לקיסוח. כדאי שאחכה עד שהאור יתחלף לירוק. אני רוצה לקסח את הדשא. לא, תודה. הדשא שלי לא זקוק כרגע לקיסוח. שלום, אני יכול לעזור לך? אני רוצה לקסח את הדשא. לא תודה. הדשא שלי לא זקוק כרגע לקיסוח. וואו, זו תזמורת צועדת. נכון לעכשיו אנחנו תזמורת יושבת. הלוואי ומישהו ישמיע קצת מוזיקה כדי שנוכל להתחיל לצעוד. אני חושב שיש לי משהו שיעזור לנו לפתור את הבעיה הזאת. ביפ ביפ בעצמך. אין שם שום... אני לא חושב שזה יעזור. אני לא חושב שזה יעזור. ביפ ביפ בעצמך. ביפ ביפ בעצמך. אני לא יכול לנסוע מכאן, אני עלול לפגוע בעכברים. שמאל 2 3 4 עכשיו אני יכול להמשיך לנסוע. אני יכולה לעזור לך, פט פט? מצטער שהתרדתי, חייב לזוז. אני יכולה לעזור לך, פט פט? אני רוצה לקסח את הדשא. אתה רוצה לקסח את הדשא שלי? בבקשה. Thank you.
בעצם? מעניין אם אצטרך את זה. כדאי שאקח את זה. אמרתי, עבודה טובה פאט פאט, הנה קח מטבע. תודה. הכנס מטבע נוסף לחריץ בבקשה. תודה, עכשיו אתה יכול לעבור במנהרה. אף פעם עוד לא הייתי במנהרה לשטיפת מכוניות. היי, איזה כיף זה! נו, זה לא היה כל כך נורא. עכשיו אני צריך רק למצוא את הכלבלב שלי ולמצוא בלון ואז אני... שלום, אני יכול לעזור לך? אני רוצה לקסח את הדשא. אתה רוצה לקסח את הדשא שלי? נפלא! Thank you.
גמרתי. עבודה טובה, פט פט. הנה מטבע בשבילך. תודה. קרלוש. עכשיו אני יכול להמשיך לנסוע. שלום, אני יכול לעזור לך? אני רוצה לקסח את הדשא. אתה רוצה לקסח את הדשא שלי? נפלא! פט פט, בייבי ביפ נאבד בקולנוע, בבקשה תמצא.